היי, גיא מקוקו דיגיטל. אנחנו היום נדבר על נושא של בלופרינט ומה המשמעויות של זה. פנו אליי כל מיני לקוחות שאמרו שחלק מהתחלופה של העובדים שלהם היא גבוהה ואין להם זמן או יכולת או רצון להדריך אותם איך לעבוד במערכת, וכדאי שהמערכת תעשה אונבורדינג עבורם. זאת אומרת, היא לא תיתן להם ללכת ימינה או שמאלה, אלא שיעשו רק מה שצריך. ויש גם בקשות של אנשים שרוצים שאוטומציות בתוך ה-CRM יעבדו מאחורי הקלעים, בעצם לחיצה אחת תיצור כמה פעולות. זאת בדיוק המשמעות של הבלופרינט, והיום אני אראה לכם איך זה עובד על המערכת שלי, ואז ניקח את זה משם, וכמובן אם יהיו שאלות אז אתם מוזמנים לשאול. תדאגו לעשות סאבסקרייב לערוץ ותוכלו להתעדכן בעוד נושאים. אז בואו ניגע בנושא של הבלופרינט כמו שהוא נמצא היום אצלי. אז כאמור, יש לנו במערכת, כמו שאתם מכירים, את הסרגל של השלבים כמו שתראו עכשיו על המסך, ויש את הדרך שבה אפשר לעבוד עם הבלופרינט. בעצם הסרגל הזה שהיה אמור להיות פה נעלם. המערכת מבקשת מאיתנו כדי לעבור בין בדיקת צרכי לקוח, אצלי זה במצב הזה, לבין הערכה לקראת הצעת מחיר, מבקשת לדעת מה המצב הנוכחי. ברגע שאני אלחץ על מה המצב הנוכחי, ההערות שלי בנוטס שנמצאים מצד שמאל פה למעלה, אנחנו נצטרך לכתוב מה הם ומה אצלי. שוב, אני מדגיש שזה אצלי. מה המצב הנוכחי ומה הערכה של מה התקציב בערך המוערך שיש ללקוח לפרויקט. אז אני ארשום בקצרה מה המצב הנוכחי ואת התקציב. ואני אגע בתקציב, הם יגידו שנגיד התקציב המוערך שלהם הוא 30,000 שקל. ברגע שאני אשמור, המערכת בעצם עושה לי את האונבורדינג לשלב הבא. אז קודם כל אנחנו רואים שבנוטס יש לי את ההערות שכתבתי עכשיו, ואצלי הערכה לקראת הצעת מחיר, אני בעצם צריך להבין את הצרכים של הלקוח, להבין מה התקציב שלו, להגיד לו אם זה נכון, לא נכון, אם הוא צריך לשלם קצת יותר, אם הוא צריך לשלם פחות, האם אפשר לעשות דברים בשלבים, ואז בעצם אני יודע איך להתקדם במצב הזה. אז אני יכול להגיד שאני אחרי שהערכתי וכתבתי את ההצעה, כדי להתקדם הלאה, המערכת תשאל אותי מה סכום ההצעה שכתבתי, ונגיד וההצעה שלי 35,000 שקלים, ויש לי כאן V קטן ליד סכום ההצעה, ושיוך ההצעה אני בעצם אצטרך להעלות את הקובץ ל-attachments. זאת אומרת, אני אקח את הקובץ מאיפה ששמרתי אותו, נגיד שזה זה עם הצילום מסך שראיתם קודם, ואני עושה לו attached. בעצם המערכת חייבה אותי לא להתקדם לפני שאני עושה פעולה מסוימת. בשמירה, הסרגל הזה חזר, יצא הצעת מחיר, אני רואה שהתקציב לפרויקט, כמו שציינתי בהתחלה, הוא 30,000, ההצעה שנתתי בסוף היא 35,000 שקלים, ואני בסטטוס של יצא הצעת מחיר, ויש לי כאן כבר משימה אוטומטית של מעקב אחרי הצעת מחיר שיצאה, עם שם העסקה. ואז אחרי שיוצאת הצעת מחיר, ואני עוקב אחריה ומאשר שביצעתי פולו-אפ לעניין הזה, אני יכול להגיד שהלקוח סגר איתנו, והאם זה היה באמת ב-35,000 שקלים, ונגיד שעשיתי עוד אפסייל קטן, ובסוף שמתי את המחיר שנסגר,
והלקוח סגר איתנו. מכאן מתחילים תהליכים אחרים של לקוח אחרי סגירה, נפתח פרויקט באופן אוטומטי ויש משימות נוספות להנהלת חשבונות וכו'. לסיכום מה שראיתם, הבלופרינט נותן לנו את הדרך לא לתת לאף אחד לטעות בדרך ולא לפספס שלבים, ואם מישהו היה צריך להעלות קובץ או להתקן שדה, המערכת בעצם מונעת את זה ממנו וגורמת להם לעבוד בצורה ישרה ובלי טעויות. אז כמו שאמרתי, אם יש שאלות, אם יש דברים נוספים שאתם רוצים לדעת, לקבוע איתי פגישה ולראות מה אפשר לעשות אצלכם, אז אני ממש אשמח, תשאירו את הפרטים. תודה רבה לכם שראיתם את הסרטון הזה.